המציאות, צריך לעבור כאן. בגלל זה הכפר כולו כפר, ביחד. כמדי יום בשנה האחרונה, מטיילים רבים הגיעו היום לרג'ר. אלא שבניגוד לעבר, המדריכים המקומיים קיבלו הנחיה שלא לדבר עם התקשורת. התחלנו פה. התחלנו כאן, אבל אני, את האמת... ככה זה כשנסראללה מסמן את הבית שלך כמוקד בסכסוך. המנהיג השיעי נאם אמש לציון 17 שנים למלחמת לבנון השנייה. اليوم ايضا بالتكامل والتعاون بين دولي وبين المقاومه وباسناد من الشعب اللبناني والقوى السياسيه في لبنان نحن نستطيع ان نستعيد ايضا المحتله في بلده الغجر. זו למעשה העילה לחיכוך החדש של חיזבאללה מול ישראל. הגדר הזאת שנבנתה לפני כשנה לכאורה על ידי המועצה, הגדר מכילה הרבה מאוד אמצעי תצפית ומעקב שלמעשה משבשים את ההברחות של הסמים והנשק שהיו כאן כדבר שבשגרה. המתח מול חיזבאללה הולך ונבנה בחודשים האחרונים. האוהלים בארדוב לא מאיימים על איש ונמצאים תחת עינו הפקוחה של צהל, אבל מדובר בהתגרות נוספת. אנחנו בהחלט חווים את מה שקורה, אנחנו גם רואים את לדעתי, אני גם אומר את זה תמיד, הסיפור של אירוע מגידו, שבעיניי זה קו השבר שנסראללה לקח אותו והפך את 1701 מהסכם ללא הסכם. מבחינתי עכשיו כמעט ואין הסכם, 1701 התפוגג לחלוטין. כך ציינו פעילי חיזבאללה את יום השנה למלחמת לבנון. אתמול נפגעו כמה מפעילי הארגון כשבאו לחבל בגדר הגבול. כך הם עושים כבר כמה חודשים, אלא שהפעם המתינה להם הפתעה. מטען שהניחו חיילי צהל הניס אותם. כמה שעות אחר כך הפגינו כ-20 פעילי חיזבאללה מול מטולה. הם הציתו אש וניסו לחבל בגדר הגבול. צהל ביצע ירי באוויר. זמן קצר אחר כך טיפסו פעילי חיזבאללה על חומת הגבול וחיבלו באמצעי תצפית. צהל לא הגיב. הבוקר הגיעו פקחי כוח האום למטולה כדי למלא דוח על התקריות. ספק אם מישהו יתייחס לזה. Good morning. How are you doing? בכירים בצהל מעריכים שפנינו אינן להסלמה, אבל ההטרדות הלבנוניות מותחות את המציאות לשיאים לא טובים. בשבוע שעבר היה זה טיל נונטט שנורה ככל הנראה לעבר חיילים ברג'ר. אם היה פוגע, מן הסתם היינו היום במלחמה. וזה הפך מציאות שמטרידה את התושבים. מדי בוקר מפוצצים הלבנונים מטענים רבי עוצמה. לטענתה מדובר במבצע לסילוק מוקשים ישנים. אני חושב שמדינת ישראל צריכה לעשות קודם כל פעולת מנע. פעולות מנע כנגד הצד השני, כדי שהצד השני יבין שיש הסכם. הסכם 1701 אסור להפר אותו והוא טוב. דרך אגב צריך לציין גם שמ-2006 עד היום יחסית, אני מדבר עד השנה האחרונה, יחסית היה פה שקט. כמו שכבר למדנו, בגבול הזה כל טעות קטנה עלולה להוביל לתבערה גדולה.